את רונן אנגל עכשיו, את מתן אנגל סעד עכשיו, את שלמה אסף מנסור עכשיו, את אביב אצילי עכשיו, את סונטיה אקרסי עכשיו, את קרינה הרייב עכשיו, את אלקנה בוכבוט עכשיו, את יקב בוכשטב עכשיו, את ירדן ביבס עכשיו, את אריאל ביבס עכשיו, את כפיר ביבס עכשיו, את שירי ביבס עכשיו, את אוהד בן עמי עכשיו, את אגם ברגר עכשיו, את קיריל ברודסקי עכשיו, את אוריאל ברוך עכשיו, את צהר ברוך עכשיו, את גלי ברמן עכשיו, זיו ברמן עכשיו, רום ברלבסקי עכשיו, את ביפן ג'ושי עכשיו, את מני גודר עכשיו, את רן גבילי עכשיו, את הרש גולדברג פולין עכשיו, את אדר גולדין עכשיו, את אורן גולדין עכשיו, את רומי גונן עכשיו, את מאיה גורן עכשיו, את דניאלה גלבוע עכשיו, גיא גלבוע דלל עכשיו, את כרמל גד עכשיו, שקד דהן עכשיו, אביתר דוד עכשיו, את אמילי דמרי עכשיו, את עוז דניאל עכשיו, את אורי דנינו עכשיו, את אלכסנדר דנצי עכשיו, את שגיד אקל חן עכשיו, את יאיר הורן עכשיו, את איתן הורן עכשיו, את ענבר היימן עכשיו, את מקסים הרקין עכשיו, את ג'ודי ויינשטיין חגי עכשיו, את אילן וייס עכשיו, את עומר ונקרט עכשיו, את אריה זלמנוביץ' עכשיו, את גיא חגי עכשיו, את טל חיימי עכשיו, את אסף חממי עכשיו, את איתי חד עכשיו, את סשה טרופונוב עכשיו, את ארבל יהוד עכשיו, אוהד יעלומי עכשיו, יאיר יעקבי עכשיו, את עדן ירושלמי עכשיו, את אליה כהן עכשיו, את נמרוד כהן עכשיו, את סגב כלפון עכשיו, את רביד קאץ עכשיו, את שושוע לאיתו מולל עכשיו, את אלכס דובנוב עכשיו, את איתן לוי עכשיו, את אור לוי עכשיו, את נעמה לוי עכשיו, את שי לוינסון עכשיו, את עודד ליפשיט עכשיו, את סורסק למנאו עכשיו, את גדי מוזס עכשיו, את אברהם מונדר עכשיו, איתן אברמור עכשיו, את עומרי מירן עכשיו, את אברה מנגיסטו עכשיו, את יורם מצגר עכשיו, אליהו מרגלית עכשיו, את עומר נטורה עכשיו, את פינטה נטפון עכשיו, את אמיר נמרודי עכשיו, בונאו הצעתו עכשיו, את איתי סבירסקי עכשיו, את ציין סבנקם עכשיו, את גיט צגל עכשיו, את יונתן צמרנו עכשיו, את אלמוג סרוסי עכשיו, וטאצ' רסריון עכשיו, את צחי עידן עכשיו, את נדב פופלוול עכשיו, את חיים פרי עכשיו, את דניאל פרץ עכשיו, את מתן צנגאוקר עכשיו, את אריאל קוניו עכשיו, את דוד קוניו עכשיו, את אמירם קופר עכשיו, את בר קופרשטיין עכשיו, את אופרה קידר עכשיו, אופר קלדרון עכשיו, ליאור עודייף עכשיו, סוטיסה קרינטלק עכשיו, את אורון שאול עכשיו, תלשום קרונפון עכשיו, את אורון שיינבכר עכשיו, את עומר שם טוב עכשיו, את אישם שבן אסייד עכשיו, את יוסי שרבי עכשיו, את אלי שרבי עכשיו, את עידן שיבי עכשיו, את פונקס אקטה עכשיו, את כולם עכשיו, את כולם עכשיו, את כולם עכשיו, את הגברים עכשיו, את הנשים עכשיו, את הילדים עכשיו, את כולם עכשיו, את כולם עכשיו. בכל פעם שאנחנו עוברים על הרשימה הזאת זה פשוט בלתי נתפס. כל שם זה עולם ומלואו. 120 אנשים, חיים, סיפורים, משפחות, 120 חטופים וחטופות שאנחנו חייבים להחזיר את כולם עכשיו.